אנחנו נראה לכם את תמונת היום שלנו, וזה סרטון של מוישי שחוזר לבית חב"ד. אמא צבעה את החדר בצבעים נעימים, ארץ ושמיים. הרגירה בי את עצמות העם לבנות הקדשות מאז שנולדתי. הנה המיטה שלי והנה קו המדידה שלי. בואו ונראה לכמה הגעתי. כמה אתה מושל? 11 וחודשיים. בדדנו עכשיו את הגובה שלך. בן 11, עוד מעט בר מצווה. ואחר כך, אתה יודע, שתגיע ותקים משפחה. גם אז תסביר אותי. עם ישראל מלווה אותך כל אורך הדרך. זה מאמר חגיגי זה, אני רוצה להודות לאדוש ברוך הוא בשם מלכו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. אמן! כן, כשמוישי הולצברג היה בן שנתיים בפיגוע בבית חב"ד במומביי, נכנסו מחבלים, ירו בהוריו שליחי חב"ד, הרב גבי ורעייתו רבקי הולצברג. המטפלת ההודית הצילה אותו מכדורי המחבלים. עוד 4 יהודים נרצחו שם, ועכשיו הוא הצטרף לראש הממשלה בביקורו בהודו וחזר לבית חב"ד במומביי. זה היה כל כך מרגש, ואת יודעת מה הסיפור של מוישי ושל ההורים שלו? זה לא סיפור בודד, זה סיפור של 5,500 שלוחים, ככה הם נקראים, של חב"ד, שמוסרים את נפשם, שמוסרים למען עם ישראל, שמקריבים את המשפחות שלהם. כמובן, הסיפור שלו הוא כל כך מרגש באופן אישי, אבל אני מעריץ את אנשי חב"ד. אני מעריץ את המקום שממנו באים ההורים של מוישי. זה אנשים שמקריבים למען עם ישראל וארץ ישראל. ארץ ישראל הכי יפה שיכולה להיות. וגם צוחקים עליהם לפעמים, קהלמן, אבל אנשים כשהם בחול, כל הטיולים של אחרי צבא וזה, אז לא, אנחנו נהיה במקומות שאין שם תיירים ואין שם ישראלים, אבל בסוף מגיע ראש השנה או פסח או שבת, מגיעים לבית חב"ד כמו גדולים. כמו שאיתמר אומר, בכל מקום בעולם, כן? מעל 100 מדינות, לא מזמן נדמה לי, באוגנדה הייתה המדינה ה-100. אני מזמין את כל הצופים להתוועדות של חב"ד ביום רביעי הקרוב. אני למשל אהיה שם בזכות הרב אלון עמר שקרב אותי לחב"ד. אני לא מאמין, אני מעריץ את החב"דניקים. הם אנשים נהדרים, ואני מכיר כמה קרובי משפחה שלי, שמאלנים, שהיו בשליחות, התחברו אליהם. אי אפשר שלא. כן, ענבל. כמובן שכל המעמד מאוד מאוד מרגש, החזרה של מוישי למקום הכל כך נורא הזה מבחינתו. אני מוכרחה להגיד שאני לא אוהבת את זה שהוא הגיע לשם וכל ההילולה הזו, גם היה צמוד פסיכולוג אליו. אני חושבת שזה משהו שהוא היה צריך לעשות באופן פרטי, עם כל הכבוד ליחסי הציבור של משרד ראש הממשלה. ואני רוצה להמליץ למוישי משהו, כשהוא יתחתן בעוד שנים, לא כדאי לו להרים את הכפפה ולהזמין את ראש הממשלה, כי זה נורא מכביד על ההבטחה. זה יהרוס לו את החתונה. כן, אני מבינה מה את אומרת על הקטע הזה של הביקור שלו, אבל תראי, יש איזה משהו, בגלל שזה מקום שהתבצע בו פיגוע כל כך רציני נגד יהודים, וזה, יש איזה משהו שמביאים ילדים לשם איזה. כן, יחד, זה יחד. זה לא סיפור פרטי. זה סיפור פרטי, אבל זה הרבה יותר מעבר. ובכל זאת הוא ילד קטן, שאני חושבת שהמעמד הזה היה גדול עליו. אבל לך תדעי, אולי יזכור את זה בתור איזה משהו ש... יכול להיות. שעשו, חלקו כבוד לו ולמשפחה שלו ולחב"ד. אני מקווה שכן.